פנים מאירות ומסבירות, פנים מאירות, ענף ה', עמוד ע"ז. אות א', כבר ידעת שאין בנו כוח לעסוק קודם אצילות ותפירות, ולא לדמות שום דמיון בצורה כלל חס ושלום, אך לשכך האוזן באק. אומר לשכך את האוזן, אנו צריכים לדבר דרך משל ודמיון בעולם אצילות. לכן אף אם נדבר במציאות ציור של מעלה, שם למעלה באק, אין הדבר רק לשכך האוזן. למה אנחנו לא יכולים לתפוס למעלה מבריאה או מפרסה ולמעלה? מכיוון שאין שם כוח של דין, אין שם רצון לקבל שפעם נפרד מהאור, והכל נחשב שם לאלוקות. את אותו הלשון מביא בחלק ד' בתלמוד עשר ספירות, וגם שם מסביר את זה על אותו אופן. אות א' דרך משל ודמיון וכו'. פירוש כי מעולם האצילות הוא למטה, רוצה לומר מפרסה, ולמטה, יש לנו לדבר בחוכמה על דרך משל ודמיון, מהמציאות וההנהגות את העולם הזה. בסוד הכתוב הוא מבשריך, זה אלוקה. למה? כי כל העניינים הנוהגים בעולם הזה הם רק ענפים שנמשכים מעולמות עליונים. ואם היינו רוצים עוד לדייק, אז היינו אומרים ששתי צורות, או לפני כן אני אומר מה הבעיה. איך אפשר לומר על העולם הזה שהוא ענפים? וזה כתוב בכמה מקומות. כי העולם הזה הוא רק צל עובר, וצל הוא לא ענף, צל הוא היעדר המציאות. כמו שאם מסתכלים על הצל של אדם, הוא רק מסתיר את אור השמש, או צל הוא כמו בבואה משתקפת במים, הוא לא מציאות ממש, הוא השתקפות של מציאות. וחז"ל כבר הורו לנו שהעולם הזה הוא כצל חולף. אלא שיש לומר שהעולם הזה, אז שתי תשובות לעניין. למה כתוב פה שכל העניינים הנוהגים בעולם הזה הם רק ענפים הנמשכים מעולמות עליונים? או להגיד שזה לא ענפים אלא השתקפות של ענפים, או להגיד שכל מה שאנחנו רואים כעולם הזה הוא בעצם ענף, רק שאנחנו רואים את הענף הזה בצורה של השתקפות. אז הוא אומר, בכל אופן, בגלל שאני רואה את ההשתקפות הזאת, ההשתקפות הזאת יכולה להוות בשבילי משל, כי זו השתקפות של דבר אמיתי, של משהו רוחני. אני רוצה לדבר על העולם הרוחני, אז אני צריך לדבר דרך משל. כי אין לך עשב מלמטה, שאין לו מלאך מלמעלה, שאומר לו גדל. וכן כל הדברים. דיינו, כל דבר שקורה למטה פה בעולם הזה, יש לו שורש למעלה בעולם הרוחני, ולכן אני יכול להבין את העולם הרוחני דרך מה שקורה בעולם הזה. ולפיכך אנחנו מדברים בענפים הגשמיים של עולם הזה ומרבזים על שורשם שבעולמות העליונים. ובזה נמסרים ההשגות שבעולמות העליונים מדור לדור. וכל מבין בשורשים העליונים של הענפים הגשמיים האלו. כי אם אני אומר לבן אדם זריחה, והוא חווה את הזריחה, אז הוא יודע על מה אני מדבר. אם אני מדבר איתו על עצבות, והוא חווה מה זה עצבות, אז הוא מבין למה אני מתכוון כאשר אני אומר את המילה עצבות. אבל המילה עצבות מצד עצמה היא לא עצבות. כמו שהמילה שכתובה תפוח בספר, היא לא התפוח. היא רק סימן לתפוח. כך המשל הוא סימן לנפשיות או לרוחניות העומדת מעבר למושג. מי שחווה, לכן הוא אומר, מי שמבין בשורשים העליונים, אז הוא יכול לקבל שפה דרך הענפים הגשמיים. אבל מי שלא יודע מה זה עצבות, לא יודע מה זה תפוח, לא יעזור לו כל הסימנים. והיינו משום שיש לענפים יחס ישר אל השורשים, על דרך השתלשלות העולמות. אז מה הבעיה שאני אדע ככה באצילות? אומר מה שאין כן מהאצילות ולמעלה, מפרסה ולמעלה. או נאמר, מהאצילות ולמעלה
כולל הצילות, שאין לענפים יחס ישר אליהם. אומנם צריכים לבאר גם כן השורשים הראשונים של קודם הצילות, יהיו צפירות, כמו שנתבאר בסמוך, ועל כן מתרץ את עצמו. שהרי דיברנו עד כה על מה שקרה לפני עולם הצילות, בעולם עק. אז איך אנחנו יכולים לומר שאי אפשר לדבר משם? ועל כן מתרץ את עצמו שמה רק לשכך האוזן. כלומר, על פי היחס השורשים האלו, אל אור האוזן ודי למבין. צריך רק לסדר זה ולהגיד, מה שאומר מהצילות ולמעלה זה לא מפרסה ולמעלה, אלא מהצילות ולמעלה הכוונה באק. כמו שמסביר בחלק ד' בתלמוד עשר ספירות, באופן ככה יותר מדויק, אולי מסודר, שעולם הצילות הוא משל ודמיון, ועולם האק הוא לשכך את האוזן. היות ואנחנו בנויים מג' קווים, בדרך של ג' קווים, והעולם בנוי בדרך של ג' קווים, אז אנחנו יכולים להבין דרך העולם שלנו, גם עולמות עליונים, אפילו באצילות. ולכן הרי הקדוש היה נותן הרבה משלים מהאצילות, גם כשלמדו על עולמות אק. אבל עולם אק הוא כמו שורש לשורש. עולם אצילות הוא שורש, הוא התוכנית עבודה. אנחנו יכולים להסתכל, לא להגיד, פה יש חדר כזה, שם יש חדר אחר, בצד השני יש עוד חדר, וכן הלאה. אז אנחנו אומרים שהחדרים האלה, ככה הם נראים בתוכנית. אבל איך הם נראים במחשבת האדם שחשב על התוכנית לפני כן, זה אנחנו לא יכולים לומר. מחשבת האדם זה כמו עולם אק. התוכנית זה כמו עולם אצילות. והביצוע זה כמו עולמות ביה, כמו שמביא במבוא לספר הזוהר. זה אומר, דרך המשל, שאני רואה את העולם הזה, שאני רואה את החדרים, אני יכול להגיד מה היה בתוכנית. כי יש לזה השלכה, ממש כמשל בדמיון. אבל להגיד מה היה במחשבה, אני לא יכול לומר. אני יכול לשכך את האוזן רק ולומר שדברים שבמחשבה. אבל לא באמת זה מופיע במחשבה, כמו היחס בין התוכנית למעשה. אז עולם הצילות זה כמו משל ודמיון, עולם אק, זה לשכך את האוזן. אז כן, אז דוד שואל, מה זה כל מה שאנחנו עומדים בעולם הצילות, בעולם אק? צריך לומר שזה נמסר במעמד הר סיני, מדור לדור. האם זה באמת כמו שאומרים לנו? לא יודעים. לא יודעים וגם אי אפשר לדעת. עד כדי שבעל הסולם אומר שאפילו את חברך שאתה רואה, אתה לא יכול לדעת אם מה שאתה רואה את חברך, זה מה שקיים מחוץ עליך. אלא שנתנו לנו לראות כך את המציאות. איך אני יודע שאני רואה נכון? אני לא יודע, אני צריך להאמין לחזל שזה ככה. רק מה אני יכול לבדוק אם אין בזה סתירות? זה אני יכול לבדוק. אם זה שלם מבחינת התמונה הכללית, אם דבר לא סותר דבר אחר. זה אני יכול לבדוק, לא יותר. אם אני רוצה לבדוק או להוכיח. ההתעסקות שלנו בחקירה היא יותר כדי להפעים את נפשנו למה שהמקובלים נתנו לנו. ולא כדי לחקור אם זה אמת או לא אמת. אין לנו אפשרות לדעת אם זה אמת או לא אמת. פנים מהירות ומסבירות, אנחנו בפנים מהירות, ענף ה' אות ב'. אומר למעלה, לאחר שלמדנו באות א', שאין לנו כוח לעסוק קודם הצילות, אלא רק לשכך את האוזן בעולם אק, ובעולם הצילות אנחנו מדברים עליו בדרך משל בדמיון. זה אמר לנו באות א', אומר, אומנם דה, בהיות ספירות והצילות שאנחנו בהם עוסקים כדי משל ודמיון, יש שם בית עניינים. א' הוא התפשטות הרוחניות, שזה נקרא אור חוזר, והבית הוא כלים ואיברים, שזה נקרא כנגד אור ישר. אשר העצמות מתפשט בהם. והנה צריך שיהיה לכל זה שורש למעלה, לבית בחינות אלו.
לכן צריכים לנו לדבר בסדר המדרגות מראש ועד סוף. אם נסתכל בעמוד עין ב' בתור ב', אומר ב' עניינים נוהגים בספירות. א' הוא הערת כלים, שעניינו 10 ספירות דור ישר טרם גילוי אור חוזר. דיינו, שאור אינסוף ברוך הוא מתפשט על דל בחינות המודעות, קטע חוכמה, בינה, זרמפה וכו'. והבית הוא התלבשות העצמות בכלים. 15 ספירות דור ישר מתחברים 10 ספירות דור חוזר. אז אולי לזה הוא מתכוון פה גם כן. אומר, והנה צריך שיהיה לכל זה שורש למעלה, לבית בחינות אלו. לכן צריכים לנו לדבר בסדר המדרגות, מראש ועד סוף. עוד בית למטה. כל זה נתבהר היטב בפנים מסבירות בענף הקודם. רק בסדר שם הוא בסדר קצת הפוך מהענף הקודם, כמו שהראה לנו בעמוד עין ב' בטור ב', דיבור המתחיל והנה. שם הסדר הוא הפוך בין א' לב'. א' הוא התפשוט הרוחניות. דהיינו התלבשות העצמות אין סוף ברוך הוא בכלים, כמו שנדבר בענף ד' בתחילתו העין שם. שזה מבחינת אור חוזר דווקא, כי בהם מתלבש האור. והבית, כנגיד אור ישר, כלים ואיברים שניתנו לנו מלמעלה. כמו ד' בחינות אור ישר, שבד' בחינות אור ישר ניתנו לנו הכלים. דהיינו התפשטות אין סוף ברוך הוא לעשות כלים, שהוא על ד' בחינות הנודעות, ד' בחינות אור ישר. ודע שכל ההמשך שבענף זה סובב והולך על הביורים שבענף הדלת, שהוא ענף העבר, והכן מקצר כאן מאוד. אז מה הוא רוצה להגיד לנו? אומרת, בעולם הצילות ישנם שתי צורות של לימוד. יש את הצורה, יש את העניין של אור חוזר, כל הזיווגים דקה שנעשים, ויש את הכלים עצמם, את הרצונות עצמם שניתנו מלמעלה בדרך דלת בחינות דור ישר. האמת היא שגם באק זה מופיע, שיש לנו את האור ישר, ד' בחינות אור ישר שניתנו לנו מלמעלה, ויש לנו את הבחינות אור חוזר שבא מלמטה. אולי פה אפשר להוסיף שבעולם הצילות יש לנו דבר נוסף, שהוא כלים חדשים שהם כלים של ג' קווים, או כלים דקו אמצעי, או עיבור של האבק וכדומה, שזה לא כותב פה, אבל מסביר לנו את זה היטב בפתיחה לפירוש הסולם. פנים מהירות ומסבירות, ענף ה', אותיות ג' עד ה'. עוד ג' למעלה, והנה נתחיל ונאמר, כי הלא האין סוף ברוך הוא, אין בו שום ציור כלל חס ושלום כמבואר. ואומנם, כשעלה במחשבה, שזה אור אין סוף, לברוע עולמות ליוד מדרגות על ידי הסדר, דהיינו ד' בחינות אור ישר, האציל במשך ממנו התפשטות אורות רבים, שזה אור ישר, להיותם שורשי האצילות, להתעצל האצילות אחר כך. איך? על ידי התלבשות אורות בכלים, לאור חוזר, שזה נקרא אצילות המדרגה. אז יש את האור ישר שבא מלמעלה, ואחר כך כשהוא מתלבש בכלים, שזה כמו השורש הראשוני, כמו מחשבת הבריאה. כשזה מתלבש בתוך כלים, זה נקרא האצלת אותה מדרגה. זה כמו שנאמר, אם היינו מדברים רק על אינסוף, אז מה יהיה אצילות באינסוף? מלכות אינסוף שמקבלת את כל האור, זה נקרא אצילות אינסוף. למה? רק האור עצמו, רק התת ראשונות, שזה נקרא מחשבת הבריאה, זה יהיה המחשבת אינסוף, כי עדיין לא מדובר על כלים, רק מדובר על אורות, וכאשר ידובר על בחינת הכלי שמקבל את האור, אבל עדיין אני לא מרגיש את הכלי, עדיין לא נפרד הכלי, האור מהכלי, אז זה יהיה כבר עולם הצילות שלו, כי האור והכלי באים כאחד כבר. לאחר מכן בריאה יצירה ועשייה זה כבר צריך להפריד בין הכלי לבין האור.
כאשר נדבר על, למשל, על עולם האקבר ולא על אינסוף, אז הראש הוא יהיה כמו אק בשבילנו, כמו אינסוף. וכאשר יתפשט בתארים, אז יהיה כמו הצילות. רק הנקודות יתחיל להיות מבחינת בריאה. כאשר נדבר מצד העולמות כולם, אז כל אק יהיה כמו אינסוף. ועולם הצילות יהיה כבר כמו התלבשות אורות בכלים. אבל ההיפרדות ביניהם יהיה רק בעולם בריאה ומטה, וכן הלאה בכל המקומות. זאת אומרת, בכל מקום אנחנו נראה מהי נקודת האינסוף, שאז אני לא אומר שעדיין התפשטו הכלים הראויים לאותו עולם, ועולם הצילות שלו זה כשזה התפשט כבר האור עם הכלי. עוד ד' עוד ד', והנה כאשר נעריך ונמשיל לעניין זה, כבר ידעת, היות ד' יסודות לכל. והם כנגד ד' בחינות דור ישר. ראייה כנגד בחינה א' י' שם הוויה. שמיעה כנגד בינה. בחינה ב' דור ישר. ה' ראשונה דה הוויה. ריח ודיבור כנגד ו' ק'. מבחינה ג' ובחינה ד' והם סוד נשמה לנשמה, דהיין למדרגת חיה, ונרא, נפש רוח נשמה. או נשמה רוח נפש, אם התחלנו מחיה. ונתחיל לבאר מסדר הנשמה ואילך. מסוד, סליחה. נתחיל לבאר מסוד הנשמה ואילך. ואחר כך נתחיל לקודם אליה. ונאמר כי הלא נמשיל ונצייר האוזניים, כי יש בהם רוח דק בתוכם. והניסיון הזה, כאשר יסתום האדם אוזניו, ישמע מתוכם כל הברה מחמת הרוח הנצרר בתוכם. אחר כך, מבחינת רוח, מחותם, יוצא מתוכו הבל, יותר נרגש מאוזן, ואחר כך מנפה יוצא הבל יותר נרגש מכולם. וכפי ערך הדברים, או בחינתם, כך יהיה דקותם. דיינו, ככל שאנחנו נלך למשהו יותר רוחני, הרגש החומר יהיה יותר דק. כי אוזן להיותו סוד בינה, ההבל היוצא ממנו הוא יותר דק מהבל היוצא מהחותם. וכן הבל החותם יותר דק מהבל הפה. שהוא למטה ממנו במעלה. אמנם, אם נמשיל בעולם הצילות, ונאמר דרך משל, לא דרך ד' בחינות דור ישר, כי בעוד ד' דיבר איתנו דרך ד' בחינות דור ישר. דרך עוד ה' אומר, אני רוצה לדבר איתכם גם דרך הבחינה הבית. כי בסוד האוזן נמשך ממנו הבל ורוח מתוכו ולחוץ. והוא סוד נשמה. והבל לא יוצא מחותם, הוא סוד רוח, והבל יוצא מפה, הוא סוד נפש. מה הוא הוסיף לנו? טוב, לא רואה שהוסיף פה משהו מיוחד, חוץ מאשר אמר על האוזן, הבל ורוח מתוכו ולחות. עוד ד' בפנים מהירות. היות ד' יסודות לכל. וכולי, שהוא סוד, חוכמה בינה זירן פינו מלכות. ונקראים יסודות, משום יציאתם מכלי הכתר, ששם, בכתר, קומת כל עשר הספירות שוות זה לזה. שהם כולם בבחינת שורשים. כי אין עדיין שום התאבות לכלי. ויציאה הראשונה, מהכתר, נקראות דלת יסודות הנ"ל, שהם דלת בחינות דור ישר, כנגד דלת בחינות דור ישר, שהם ראייה, שמיעה, ריח ודיבור. אחר כך אומר, כי יש בהם רוח דק בתוכם. כלומר, בית הבחנות יש כאן. הבחן א', הבחן א',
הוא הרוח שבתוך האוזן. וחותם ופה. הרוח שבתוך האוזן וחותם ופה. הוא סוגים על בחינות אור ישר. ג' בחינות אור ישר, ב' ג' ד'. דיין, הוא לא מדבר על האלף, שאלף זה כמו הצילות, אלא רק נשמע רוח ונפש שמקנגת ב' ג' ד', המובעים בענף הקודם. ובכן הבית, זאת אומרת, רק כנגד, כמו אחאפ, אוזן חותם פה, שמקנגד בין הזירן פינו מלכות. ובכן הבית, מה שמתפשט הרוח מהכלים שלהם, ויוצאים חוץ מהם. אשר ביציאתם לחוץ, נגרע ערכם, כמו שהדבר בעזרת השם. מה זה מתפשט הרוח מהכלים שלהם? היינו צריכים לומר שכבר מדבר על עניין הכלי עצמו שמתפרד מהאור ואפשר להרגיש את הכלי מצד עצמו. יוצאים חוץ מהם, עכשיו ביציאתם לחוץ נגרע ערכם. מן הפה יוצא הבל יותר נרגש מכולם, והיינו משום שהוא בחינה ד' הוא שלמות כלי הקבלה, דהיינו גדלות כלי הקבלה. ושם ההשתוקות הגדולה ביותר, לכן מצד הכלים, ההבל הנרגש ממנו, הוא הגדול ביותר. צריך לומר שההבל הוא בחינת בינה. דהיינו הוא אור חוזר. וכאשר האור ישר מגיע לכלי, והכלי מכה באור, אז הוא מרגיש את עצמו. אולי בבחינה ב' הוא רוצה לדבר מצד ההבל ולא מצד האור. שמצד האור ישר מדבר מצד האור עצמו שמבטא רק את הכלי. רק את רמת ההשתוקקות שלנו. בבחינה ב' מה שיוצא מחוץ לכלים דיינו התגובה של הכלי על האור הזה. אולי מזה מדבר. כי זו שפה מאוד קצרה מה שאומר כאן. אבל מסתבר שכך רוצה להגיד. פנים מהירות ומסבירות. אותיות, אנחנו בענף ה' בפנים מהירות. באות, אותיות ו' וז'. עוד ו' למעלה. והנה אחר שדיברנו איך נאצל מציאות נרן מאחר. דיינו אור חוזר. הנה אתה נבר מציאות הכלים שלהם. שהם מבחינת גוף עליהם. למה אתה אומר? מפרש לנו מה הכוונה? איך נאצל מציאות נרן? היינו מהבל היוצא מכלים דאחר ולחוץ. אור חוזר, שיוצא מאוזן חותם פה, ב' ג' ד' ולחוץ. אז מה הולכים לברר עכשיו? מציאות הכלים, שהוא בא מאור ישר. אמנם כבר ביארנו מבחינת הראייה עצמה שנעשה נשמה לנשמה, דיינו מדרגת חיה, בבחינה ג' אכן הראייה סוד הבל הנמשך למטה כמו החם. למטה יש הערה שאומר המדבר הוא בנקודים שאין שם רגים אל פנימיים נרן ובית מקיפים. הוא אומר שאור החיה הוא אור מקיף ולא נמשך למטה כמו הנרן פנימיים הנקראים החם. למטה פירושו התלבשות בכלים. בחלק ג' בפרק י' א', באור פנימי באות ז', אומר התפשטות האור לעשות כלים שהוא סוד הסתכלות באה מן העיניים, שהוא סוד אור חוכמה ולא מאחר. אומר למטה, וזה שכותב הרב, לכן בראייה זו בלבדה היה כוח לברוא ולעשות הכלים, ולא מההבל עצמו שלו, השם כן באחר. דיינו כמובן שרק אור העיניים, שנקרא ראייה, שאלה היה הצמצום. על כן יש בו הקו ואור חוזר, שם סוד הכלים, שאין כן באחר, שעיקר אור שלהם הוא אור דחסדים, שאין מצדם שום הקו. וכל מה שנוהג זיווג דקה גם באחר, הוא רק מכור אור החוכמה מהיר בהם.
שזה אומר, יכולה להסתכלות עיניים באחר. כי מחמת הערת אור חוכמה שבהם נמצא מסך מעכב גם על אורות שבאחר וזכור זה. ופה הוא רוצה להגיד לנו, נכון שמדובר בנקודים, לכן לא ברורה הערה שכתוב שמדובר פה בנקודים. הרי אומר שאור, שאומר שהסתכלות עיניים באחר פנועג גם בצמצום א'. לכן לא יודע למה רצה לפרש פה דווקא בנקודים. טוב, אנחנו נמשיך הלאה. אמנם כבר ביארנו, נראה עוד פעם, אמנם כבר ביארנו, כי מבחינת הראייה עצמה נעשה נשמה לנשמה, אכן הראייה סוד הבל הנמשך למטה כמו החאפ. והטעם כנרן שמורות החאפ הם מתפשטים למטה. אבל הנשמה לנשמה שההסתכלות, העין, דארנו אור ישר, אינה מתפשטת. אולי הוא רוצה לומר שאור חוכמה עצמו לא יכול להתפשט למטה, אלא בתוך אור חוזר. רק נשארת במקומה בסוד אור מקיף. ואין בה זולתי הסתכלות דק מאוד, ועושות הראייה והסתכלות. אכן אינה דומה כמו הבל, אחת שעצמתם נמשך למטה. למה? כי זה אין צמצום על אורות החסדים, ועיקרם הם חסדים. לכן מסוד ראייה זו נעשו למת כלים שהוא הגוף. יהיו כלים לב אל האוזן, הנקרא נשמה, יהיו כלים לבן החותם, הנקרא רוח, יהיו כלים לבן הפה, הנקרא נפש. משהו כתוב למטה, לכן מצוד ראייה זו נעשו למד כלים, אומר, אין זיווג דעקה רק מאור החוכמה, שעדה היה צמצום, ולא על נרן שהם חסדים. הוא אומר שמהראייה נעשה הקה לעשות כלים, הוא עצמו נשאר באור מקיף. אבל מהחפ אין זיווג דעקה ואין כלים. דיינו מהאור שלהם, אין זיווג דעקה. הזיווג דעקה, הוא רוצה לומר, זה רק על אור חוכמה, כי על אור חוכמה היה צמצום. ולכן הכלים נעשים, כלים דור חוזר, שמתפשטים לגוף, נעשים מהעקה על אור חוכמה. בואו נראה למטה בפנים מהירות. מבחינת הראייה עצמה וכו' לבינו אור החוכמה כנל. רק נשארת במקומה בסוד אור מקיף, וזה בכלי הכתר, היו כל 10 ספירות בתכלית מיולואה. כשיצא אור חוכמה לחוץ, אם כך נעשה בחוכמה, פנימי ומקיף. למה? כי קומת הכתר שהיה לאור החוכמה באותה בכלי דכתר, חזרה ויצאה ממנה, ונעשה מקיף מחוץ לה. זאת אומרת, שכשלמשל פרצוף אב יצא מפרצוף גלגלתא, מבחינת הכתר היה מצומצם כלפיו ונעשה למקיף. או הראש נעשה מקיף לגוף, והוא לא גוף, כי הגוף מתחיל לומר מחוכמה והראש הוא כתר. או אק היה מקיף להצילות, ובכוונה אני מדבר באופן הזה, כשנתרגל לשיחה פה של בעל הסולם, שהוא מדבר על כללים. אז זה נכון גם לגבי היחס בין גלגל תלאב, בין ראש לגוף, בין הצילות, בין אק להצילות וכדומה. ומה שנכנס מהחוכמה בפנימיות הכלים, דור חוכמה נקרא הסתכלות דק. דיינו, אם אני כבר אומר שמגיע מלמעלה אור מהראש, שהוא לא אור ששייך לגוף, אלא שייך לראש, אז הסתכלו דק. ואין בה, אז אולי תסתכלו דק, פירוש כלל נדבר בנף ג' בפנים מסבירות עוד ב', תסיבת יציאות האורות מכלי דקטר ולחוץ, וכוח הזדקרות המסך שעולה ומזדקח ממדרגה למדרגה העין שם. דיינו, לידי הנקודות, יוצאים הערות לחוץ מחוץ לכתר. והנה מזדקחות המסך בשיעור דבחינה ג' שבחינה ד' הזדקחה ונשארה כבחינה ג' במדרגה, אז יוצא מבחינת כלי דקטר ולחוץ אור החוכמה. למשל פרצוף אב. מה זה יוצא לחוץ? מתגלה.
כי אור ישר, מאינסוף ברוך הוא, אינו פוסק אפילו רגע. וכשאור ישר מקיע למסר, לבחינה ג', אז לא תשוב המלכות לבחינת כתר, אלא לבחינת אור החוכמה. מה זה לא תשוב? הכוונה, אור חוזר. האור חוזר שיהיה מהמסך של המלכות, כאשר האור ישר המכה על בחינה ג', אז הוא יחזיר את האור רק לבחינת חוכמה ולא לבחינת כתר. למה? כי זה שייך לבחינה ג' ולא לבחינת ד'. וזה האור ישר הפוגע במסך לבחינה ג', נקרא הסתכלות דק. משום את המסך נזדקך מהוביות שלו שהיא בחינה ד', וקיבלו להוביות לבחינה ג', שהוא דק ממנו. אז ביחס לקודם הוא נקרא דק. הבל אחר, אשר עצמותם נמשך למטה. פירוש. כי האור ישר מתפשט על המסך חדק, יש בו דלת בחינות הנודעות. אני יודע את יסודות, ראייה, שמיעה, ריח ודיבור. זה היה מתפשטות מהמחשבה. ונדבר בענפים הקודמים אשר בסוד, התפשטות עוד לאור ישר, נמצאות חוכמה ובינה אחור באחור. דהיינו, אין בלילים זיווג עד שזה לא מגיע למלכות, ויש ביקוש מהתחתון. אז נמצאים אחור באחור, אלא. אלא בפגיעה במסך, הדק. מה זה הדק? בחינה ג' הוא דק ביחס לד'. אז שוות חוכמה ובינה פנים בפנים. ונמצא אור החוכמה מושפע בכל 10 הספירות, אבל של מדרגת חוכמה. עכשיו זהו נקרא הסתכלות דק, כנ"ל, ביחס לכתר. ונמצא שבחינת בינה וזירנפין ונוקבה דאור ישר, יהיו עצמותם דאור ישר מתפשט למטה. עכשיו כן בחינה א', שיעור העיניים והחוכמה, אין עצמותה דיינו חוכמה דאור ישר מתפשט, אלא נפסק מסיבת הבינה ששיבר פניה לכתר לנוק עוד החסדים ונענק את מאור חוכמה, כי במצב של אחור באחור איתה. מה שנמשך מאור חוכמה הוא רק בסיבת זיווג דקה במסך. זאת אומרת שמצד האור ישר רק אור הבינה מתפשט למטה ולא אור חוכמה. ומה שבא אור חוכמה גם ממעלה למטה, הוא בא לזיווג דקה, הוא לא מתקבל בלי זיווג דקה. שהוא עושה אותו חוזר שנקרא הסתכלות דק, אבל לא עצמותו, אלא עצמותו יהיו רק בגימל הראשונות. אבל לעבור מהמסך למטה לבחינת גוף, לא יכול לעבור אור חוכמה. האורות שלמטה שהם מחפ, גם עצמותם יורד למטה, מכיוון שהם לא עליהם נעשה הצמצום. לכן מסוד ראייה זו, נעשו למד כלים. אז השלב א' של אחור באחור, זה כמו מ' דצלם. דהיינו, מה שמצומצם ולא יכול להתקבל במדרגה. והשלב הבית, אחרי הסתכלות דרכה, הוא כמו למד אצלם, שיכול להתפשט למדרגה. או אם נאמר, על פי זיווג דרכה בצמצום א', זה כמו אור ישר אבל מלובש באור חוזר. אז הוא יכול להתפשט במדרגה. אבל רק אור ישר הוא כמו למד אצלם, הוא נשאר בסוד מקיף תמיד. והוא תמיד לא יכול להתפשט במדרגה. ומי מקיף בזיווג דרכה? או חוכמה, הסתכלות עיניים. לכן אומר כללות הנאצל הזה, הוא סוד פרצוף החוכמה שיצא לחוץ מכלי ידי כתר, כנ"ל. שיש בו 10 ספירות, גלגלת הוא סוד כתר, עיניים חוכמה, אוזן בינה, חותם זירנפין ופה מלכות, שבה המסך. והנה כתר וחוכמה, לנאצל זה אינו נחשב לכלי. כי מבחינה ב' היא בחינת שורש א' לכלי.
ועל כן אומר שיצאו למד כלים. דהיינו, לג' בחינות, ב', ג' וד', שכל אחד ואחד מתפשט על 10 ספירות, זה בתוך זה. אז אתם רואים כמה הדיבור הוא מופשט. הוא לא אומר על מי הוא מדבר, על איזה פרצוף, כי הוא לא מדבר על פרצוף מסוים. בתלמוד 10 ספירות התרגל לנו לשפה קצת אחרת, שהוא בא ואומר לך, כך קרה בגלגלתא, כך קרה בפרט הזה, כך עושים את התרגיל הזה, ותבין מזה את הכלל. פה הוא אומר לך, זה הכלל, עכשיו תדע, זה נכון לכל הפרטים. אבל בגלל שהוא לא מדבר איתנו דרך הפרטים, אז קשה להבין בכלל על מה הוא מדבר. ואתה צריך להכיר את הפרטים מראש, ואם אתה לא מכיר את הפרטים מראש, אז אפשר להבין בכלל מה הוא אומר. אבל היות ולמדנו כבר מה זה זיווג דקה, ולמדנו על זה מ' דצלם ולמד דצלם, ולמדנו כבר שאור החוכמה נשאר באצילות ולא יכול להתפשט לביאה, ולמדנו את כל הכללים האלה בכל המקומות, את כל התרגילים האלה כבר עשינו בטס. אנחנו מבינים שהוא מדבר פה על כך שכאשר באים ועושים זיווג דקה, אז מבחינת כתר וחוכמה הם נשארים מבחינת ראש. מה שיכול להתפשט לגוף, זה רק בין הזירן פלווה מלכות. ואם היינו רוצים עוד יותר להגדיל, היינו אומרים רק זה הדבינה, ואפילו לא גר דבינה. הם יהיו בבחינת חגת, נהי ומם, ומלכות. והם יהיו בבחינת גוף, ורק זה יכול להתפשט לגוף, והם גם באים זה תוך זה. אני מסביר. למה הוא אומר אם כך, שנרן זה חסדים, ורק כתר וחוכמה זה אור ישר, ולא יכול להתקבל ועליו היה צמצום? אנחנו רואים שגם על בינה היה צמצום, בסג למשל. וגם אור חסדים לא יכול להתקבל באופן רגיל, במקום שיש שם רצון לקבל, כי אחרת הופכים אותו לאור חוכמה, כי רוצים לקבל אותו לעצמם. אלא מה הוא אומר פה? הוא רוצה לתת לנו מבט כללי על סוגי האורות שיש. יש אור שבא כאור ישר, שהוא נקרא אור חוכמה. ויש אור שבא מבינה ולמטה, שנקרא אור דחסדים, שנמשך על ידי התחתון עצמו. כל זמן שלא היה בינה במדרגה, לא היה מציאות לתחתון. וכל המציאות שתימשך מבינה ולמטה, זה כמו מציאות של התחתון עצמו, ולא מה שהעליון בא לתת לתחתון. אז אם הוא נמשך לבחינת גוף, אז גוף יכול להיות מבוטא רק דרך המציאות שאיפה שמתגלה הרצון של התחתון. היות ורצון התחתון מתגלה מבינה ולמטה, אבל באור חוכמה, האור והכלי באים כאחד. אז לא יכול להתגלות הגוף בבחינה הזאת שהיא בחינה א'. לכן הוא נקרא נשמה לנשמה ולא ניתן לו שם. אבל מגוף ולמטה, מבינה ולמטה, סליחה, רק משם יכול להתבטא גוף. עכשיו אנחנו יכולים לראות את זה בכל המקומות. איפה בכל המקומות? למשל, הכי פשוט וקל לראות את זה בהבדל בין אק והצילות לביאה. רק מביאה ולמטה יש לנו. ואם ניקח את הצד השני, בדלת מבחינות דור ישר, אנחנו רואים שכתר וחוכמה עדיין לא התגלה הרצון. ומבינה ולמטה התגלה הרצון. יוצא עם כך, שרק במקום שיש התערבות התחתון, אנחנו רואים את את הגוף. אז זה נקודה ראשונה. זה כבר קל. אז אנחנו רואים שיש הבדל בין, הבדל מהותי, בין ג' הבחינות, בין הזירן פין ומלכות, שהם קורא להם פה אוזן חותם פה, או אוזן חותם ופה, שהם כנגד שמיעה, ריח ודיבור, שבהם יש הבל פנימי, לבין ראייה ומחשבה שבהם אין הבל. אז הוא עושה בהם הבדל ברור. ואז הוא אומר, הכתר, אני בכלל לא מדבר ממנו. הוא משהו מופשט, אני לא תופס בו. חוכמה, הייתי יכול לחשוב שיש שם כבר אור, אני רואה, אולי זה שייך לי. הוא אומר, לא, גם זה לא שייך לך. משהו מזה אתה יכול לקבל, אבל בתוך מה שאתה אוזן חותם פה, בתוך העצמיות שלך. מעבר לזה אתה לא יכול לקבל. לכן, כל מה שנמצא למעלה, יצטרך להתפרש למטה, דרך האוזן חותם פה, דרך העצמיות של האוזן חותם פה. משהו מזה אתה יכול לקבל מהראייה, אבל רק כשאתה תפרש את אותה ראייה. וכל המחשבה והראייה באות לך מלמעלה. זה כמו התחלת המחשבה, היא באה מלמעלה, אתה לא קובע מה היא. אתה יכול לפרש אותה עכשיו,
התגובה באה לך מהחוץ. אתה יכול לפרש אותה. אתה מפרש אותה דרך העצמיות שלך, שהם נקראים מן הזירם פילום מלכות. אם נסתכל עכשיו על גוף עצמו, על זיווג דעקה, אז אומר הראש עם כתר וחוכמה. ובמצב שעדיין לא הפעלתי את האור חוזר, לא הייתה פגיעה במסך, אז מלמעלה הבינה והחוכמה של הראש הם כמו אחור באחור. כי עדיין לא היה מסך, לא יהיה אור כלפי התחתון. כשיש פגיעה במסך, זאת אומרת שהתחתון ערב את עצמו. אם התחתון ערב את עצמו, אז יכול להיות התפשטות לגוף. אולי גם חלק מאור חוכמה הזה, אבל דרך האוזן חותם פה. ולכן הגוף מצד עצמו, יש בו רק אוזן חותם פה. עכשיו, למה הוא קורא להם חסדים? שאלה של דוד. כל מה שהוא קורא להם חסדים, זה כדי לומר שזה בא מהתחתון ולא מהעליון. פנים מהירות ומסבירות, ענף ה', אותיות ח' ת' י'. עוד ח' למעלה. אבל האבל עצמו, שהוא אור הפנים, אי אפשר להתפשט למטה. מי זה אור האבל עצמו? אור חוכמה. אור האבל עצמו, רוצה לומר, אור חוכמה, שממנו, על ידי הקאה, נעשה הבל. אי אפשר להתפשט למטה. למה? כי יש עליו צמצום. זה שצר זיווג דעקה. לפי שבחינת הראייה נמשך מהעיניים, שהם יותר עליונים מכולם. דיין הם לא שייכים לבחינת גוף. שייכים עדיין לבחינת ראש. לכן בראייה זו לבדה יצאו הכלים. מה שאין כן מאחר. עוד החסדים. כי לא היה אפשר להאציל מהם שום מציאות. אם לא מהבל היוצא מהם ממש, דיינו על ידי זיווג דעקה. אומר, דיינו, האור ישר, למטה, בבית כוכביות, אומר, דיינו, האור ישר, מאור נרן, שנחשב לחסדים, צריך לומר, אין זיווג דעקה ואין כלים. רק כל מציאותם הוא אור ישר שבהם, ואם יש להם כלים מוכנים, יש להם מציאות ולא זולת. אבל מהאור חוכמה, שהוא מהעליון, עליו עושים זיווג דעקה ועושים ממנו כלים. זאת אומרת, אני לא יכול לחדש משהו, כלי מאחר, אלא אם הם קיימים, הם קיימים. אם הם לא קיימים, אני לא יכול לעשות מהם כלום. אור חוכמה, גם אם הוא לא קיים בי, אני עושה עליו זיווג דעקה. ואומנם, עוד חלק למטה, אומר, אבל האבל עצמו שהוא אור הפנים. החוכמה נקראת אור הפנים. ככל, ככלי דפנים, הוא סוד בחינה ב'. ובסוד הסתכלות דק, מה זה בחינה ב'? תרף נראה. מה? ובסוד הסתכלות דק, שם החוכמה ובינה, פנים בפנים. ונמצא הכלי מלא מאור חוכמה. כשזה סוד חוכמת אדם תאיר פניו, אומנם אינו נמשך למטה, בלי זיווג דעקה. אז החוכמה נקראת אור הפנים, שהוא שייך לראש. אז דוד מפרש פה יפה, אומר, החוכמה נקראת אור הפנים. אור הפנים, אם כך, זה החוכמה. וכלי דפנים, שמבדיל פה בין החוכמה שהוא מבחינת אור, ומבחינת כלי. כלי הפנים עושה את זה מבחינה ב', דהיינו בינה.
בינה היא הכלי לאור החוכמה. עכשיו תסתכלו דעה, עכשיו החוכמה ובינה פנים ופנים. דנה על ידי זיווג דעקה. עכשיו, החוכמה ובינה פנים ופנים. על ידי זיווג דעקה. בחוכמה ובינה יש פנים ופנים, מה שאין כן. לפני ההכאה הם אחור באחור, ואז הבינה לא משמשת כלי. ונמצא כלי מלא מאור חוכמה, כשיש זיווג פנים ופנים. שזה סוד חוכמת אדם, תאיר פניו. אומנם לא נמשך למטה, בלי זיווג דעקה. עוטט, ואומנם התקלות זו הוא כך. כי נמשך הראייה זו בנפש רוח ונשמה, ענל. שהם התפשטות האור לבחינת גוף. מחמת הסתכלות זה, נעשה שורשי כלים בראש. אז הם באו לבחינת ב' ג' ד', היכו באור, עשו למעלה בחינת ראש. עוד י', וזה סוד, וירא אלוקים את האור ויבדל. כי נסתכל המעציל הנקרא אלוקים, שהוא אק, באור הנפש הנקרא את, שהיא מלכות, בחינת ד' שנקראת את. דיין שהגיע לפה. כי המלכות נקראת את, וזה סוד הנפש, הנעשה מהבל לפה. אמנם רוח ונשמה נקרא אור. לכן כתוב את, האור, את מלכות, האור, רוח ונשמה. לכן את האור זה מושג הנפש, עם הנשמה והרוח, שזה יהיה בחינת האור. וכאשר יסתכל המעציל וראה בנפש, הנקרא עת, אז יצאו רק שורשי כלים. וזהו בו יבדל. כי סוד הגוף, שהוא הכלי, הוא הנותן ועושה הבדלה וגבול וקצבה אל האורות. ואז הוא יכול להבדיל את האור ישר, דרך אור חוזר המלביש, להבדילו מאור מקיף. ואז זה הבדלה בראש בינתיים. שמבדיל מה יכול לקבל ומה לא יכול לקבל. עוד י' למטה. פנים מהירות. נסתכל למעציל וכולה, שהוא אק וכולה. אק הוא סוד כלי הכתר. ששם נתפשט האור ישר על מסך לבחינה ד', שהוא אב. בכל השיעור, דהיינו, ההשתוקקות הגדולה ביותר. ועל כן שווה מלכות זו להיות כתר, דור חוזר. שיקטע את האור עד בחינת כתר. ובזה נשתבו קומת כל 10 הספירות שלו עד כתר, וכל אחד מהם בחינת כתר. ונקרא גם כן בחינת אבא כללי. גלגלת, נקרא אבא כללי. והיינו על שם החוכמה עד שם, שהוא בכל מילואו עד קומת הכתר. לא ראינו את זה בתז שהוא נקרא אבא כללי. לא באופן רצוף, לא זוכר אם יש מקום מסוים. אולי יש פה ושפה ושם איזשהו פעם הוא קרא לי ככה, אבל באופן כללי, לא נקרא גלגלת אבא כללי. פה הוא קורא לו אבא כללי, אולי זה גם מכתבי הרי. ואור החוכמה יוצא ממנו ולחוץ. וזה נקרא גוף דגלגלת. דיינו סוד, ראייה, שמי הריח דיבור, הוא הנאצל הראשון מנעק. אבל לזכור שהנאצל מנעק, הוא עדיין לא נאצל גמור. כי גם חוכמה או אב הוא לא נאצל גמור. כי מתי יש לנו נאצל גמור? מבינה ולמטה. ומעל בינה זה לא נקרא נאצל עדיין. באור הנפש הנקרא את. היינו במסך הדק, זה בחינה ג' הנפש הנעשה מעבר לפה, כלומר, שיצא מחוץ לפה. מחוץ לפה, הכוונה היא בהקעה. דיין שנזכר מבחינה ד' מבחינה ג' ונבחן שהוא מחוץ לכלי המיוחד לו ואבן. יכול להיות שהוא מדבר פה כבר על לידה של אב מחוץ לפה. רוח ונשמה נקרא אור. כלומר, האור שעולה אליהם על ידי המלכות, בזיווג דעקה. אור כחב, זון, נקרא נרן חי. לכן קורא לרוח
לרוח ונשמה, נפש, רוח, נשמה, לאור שעולה, הוא רוצה לפרש ככה, שהנפש נקרא עת, ורוח ונשמה נקרא אור. כלומר, האור שעולה להם על ידי המלכות שנקראת פה ונקראת עת. אז יצאו שורשי הכלים. דהיינו כלי דראש עד הפה. ולכן, השורשי הכלים האלה, הם בהתחלה עושים הבדלה בין מה שיכול להתקבל במדרגה למה שלא יכול להתקבל במדרגה. זה כמו גוף דראש. כמו התודעה שנהיית בראש. שהתודעה הזאת כבר מבדילה מה שייך לי ומה לא שייך לי. מה למעלה ממני ומה אני יכול לקבל בגוף. כיסוד הגוף, שהוא הכלי, הוא הנותן, פירוש. המלכות הוא סוד הגוף והכלי. עליה עושים זיווג דעקה. והיא הנותנת ומשפעת את האור לעליונים, הכוונה היא לראש. איזה אור היא משפיעה לראש? היא משפיעה את האפשרות להשיג את אור ישר בראש על ידי האור חוזר. זה נקרא שהיא נהיית כתר. לא שהיא נותנת אור, אין לה אור משל עצמה. אלא היא נותנת אור חוזר שנותן אפשרות לקבל את האור ישר. ועושה הבדלה וגבול וקצבה אל האורות. עניין הבדלה הוא העיקר בין כלים די פנים שנקרא גוף, לכלים די אחור שנקרא ראש. או היינו אומרים, הבדלה בין מה שיכול לקבל לבין מה שלא יכול. בין מה שיכול לדעת לבין מה שלא יכול לדעת. אני עושה לו כבר קצבה מה יכול לדעת ומה לא יכול לדעת. זה העיקר בין כלים די גוף לכלים די אחור. ועניין גבול הוא בחינת הסוף והסיום על אור העליון. כי מגבלת אותו, שלא להשפיע אל בחינה הדלת. והאור העליון הזה נשאר בבחינת מקיף. ועניין קצבה, זה מדידה. היא כוללת את כל הערכים והבחנות הנוהגים, הפרצופים והעולמות, שהכל נעשה על ידי הקצבה הזאת, שהיא כמו למד הצלם, שהיא מודדת את האפשרות של מה אני יכול לדעת, ומה נשאר בבחינת אמונה. ולכן, דרך זה גם אפשר להבין למה הכל מתקבל דרך בינה, דרך בינתו של האדם. ומה שיש מצד החוכמה עצמה, שזה המופשט, הוא לא יכול להשיג את המופשט בלי המוחש. לכן, אם יש דבר שהוא מופשט, כמו חשמל, כמו הכל באוויר, מלא את הדבר המוחש שמתאים לאיברים שלי, כמו טרנזיסטור, דרך זה אני אשמע את הכל. אבל אם לא, אני לא יכול לתפוס אותו. כל דבר שהוא מחוץ לי, או בבחינתי כמו החוכמה. אני יכול להשיג אותו רק דרך העצמיות שלי. והעצמיות שלי מתחילה מבינה ולמטה. ואם לא כך, אני לא יכול לדעת. אבל מתי אני אוכל להשיג מבינה ולמטה? רק כאשר הייתה לי יעקה במלכות. שהיא תוכל לתת לי את האור חוזר, שהמלכות של, שהיא מבחינה לצד הגוף שלי, היא יכולה לתת לי קצבה על מה שאני יכול לדעת, מה שאני יכול להשיג ומה שאני לא יכול להשיג. זה עוד לא אומר שהשגתי את זה. זה רק עושה לי את הקצבה, את הגבול הראשוני בין מה שאני יכול לדעת לבין מה שאני לא יכול לדעת. שישארתי אצלי בבחינת אמונה. ולכן מה שמחוץ לי, הוא תמיד יישאר בבחינת אמונה. ומה שאני תופס, זה רק דרך העצמיות שלי. שזה נקרא בינה דיאנפין ומלכות, רק דרכם אני יכול לתפוס, ורק הם נעשו גוף, ולא יותר. פנים מאירות ומסבירות. אנחנו בענף ה', אותיות כף למד מם, שמסיימות את, ענף, את הפנים מאירות של ענף ה'. עוד כף למעלה. ואומנם בסוד ראייה זו, יש אור ישר ואור חוזר. כי מתחילה נמשך הראייה,
עד סוף בחינה עשירית של הנפש. דהיינו אדם מלכות. ואחר כך בחזרה למעלה. היה מבדיל. על ידי חוזר המלביש. ונעשה בחינת הכלים. רוצה לומר שורשי כלים. הוא מלביש את הנפש בכל חלקיה. עוד למד. ואומנם זה האור ישר, היה בו כוח לעשות כלים בסוד הראש. שם גר. עם כל זה, לא ברור אם הכוונה גם לטעמים או לא הכוונה גם לטעמים. השאלה אם כולל זה בעצמות, או שהוא מדבר רק על הראש ממש עם החוזר המלביש. אז אומר עוד פעם עוד למד למעלה, ואומנם זה הראש היה בוקח לעשות כלים בסוד הראש שהם גר. אם כל זה לא היה יכול להיות ניכר, עד שפגע ראייה זו בנפש עצמה. ובפגיעה שם, הנה, נגמר עשיית הגוף של אל הראש. שם גר. עוד למד למטה. השאלה אם מדבר על אור חוזר המלביש שעושה גוף בראש, שזה נקרא גוף דה ראש, או שמדבר על הגוף של הראש. הגוף של הראש הזה הוא כמו רק הטעמים עד שפוגש במלכות ואז לא יכול להתפשט יותר. יותר נראה שמדבר על הראש. על הראש עם הטעמים. כי אחר כך מדבר על כלים אל הגוף. אומנם זה הראש ישר היה בו בסוד הראש, כי כלים דה ראש הם ג' בחינות דה ישר הקודמים לפה ולאור חוזר. זאת אומרת שהוא רואה בראש אור ישר עד שמגיע למלכות. אחרי שמכיר במלכות אז יש אור חוזר המלביש שיכול להלביש את האור ישר. אם כל זה לא היה יכול, לא היה יכול לרדת, או להיות ניכר, עד שפגע הראייה הזו בנפש. כי מטרם ביאת האור חוזר, אין אור חוכמה יכול להתפשט מבינה ולמטה. נגמר עשיית הגוף אל הראש, דהיינו עד שבולת הזקן. שם נפסק אור האוזן, סוד בינה. ועל כן נקרא הראש גר, שם קטע חוכמה בינה. אז אם לפי זה מדבר על כלים של ראש. עוד מהם, אך כלים אל הגוף, שהם זין תחתוניות, עדיין לא היה כוח בראייה, בראייה זו, עד שתפגע בנפש, הנפש עצמה, עדיין הוא בטבור, על ידי הסתלקות ב' מלמטה למעלה. הסתלקות ב' נקרא נקודות, שהם אור הלכודים ואור העיניים, ואור הנפש. ואור העיניים היה אור, חוזר ומלביש את הזין תחתוניות, שנקרא נקודות. אולי מתייחס לזה ככה, שכאשר בא אור ישר ממעלה למטה, אז רק כאשר הוא פוגע באור חוזר, ומתחיל האור, מגיע למלכות ופוגע במלכות, אז האור יכול לבוא ממטה למעלה, ולעשות כלים דה ראש. כלים דה גוף יכול לעשות רק אחרי שמתפשט לגוף, שזה יהיה כמו אור ישר דה גוף, שזה יהיה הטעמים. ברגע שפוגע במלכות שנקרא טבור, ומתחיל לעשות את בחינת הנקודות, שזה נקרא הסתלקות א', או פה קורא לזה הסתלקות ב' מלמטה למעלה, שזה קומת הנקודות, אז בקומת הנקודות יבוא לידי ביטוי הכלי של הגוף. למה אתה לא אומר שכבר הטעמים הוא כלי של הגוף?
זאת אומרת שהטעמים זה כמו אור ישר, כי האור והכלי באים כאחד, ועדיין לנקר לכלי. עוד מהם למטה. הכלים אל הגוף שהם זאת, כלומר, בערך הראש נקרא כל הגוף רק זאת. כמו משום אור חותם ופדה ראש. שחותם יש לו שש בחינות, כי זה זיר אנפין, ופה מלכות יחד זה זאת. מתפשטים בגוף. כמו שנדבר לכמן, זה חותם פה הוא זון. עדיין לא היה כוח בראייה הזו וכו'. אני חושב שכלי זה גוף. או מסוד אותיות הנופלות לאחר הסתלקות הנקודות. מפת הביטוש דור פנימי בור מקיף. שאין זה הביטוש נוהג בכלים דרוש. לכן לא היה עדיין כוח בראייה בראש לעשות כלים ממש. אלא כאשר מגיע למלכות די גוף לטבור, ובמלכות די גוף יש הקעה, אז יכול לעבוד זה. כלומר, עד שתפגע בנפש הנפש, כלומר, אחר אור אין סוף ברוך הוא, מתפשט בפה עצמו, דהיינו מיני הווי, פה הכוונה מלכות דראש, מתפשט במלכות מן האהובה, על דלת בחינות של גוף, שאז אור מקיף ואור פנימי, עקודים ומקושרים בכלי אחד. באיזה כלי? באותו טבור, שהאור מקיף רוצה להיכנס ולא יכול, והאור פנימי מגיע עד לשם. וכיוון שבחינת דלת עצמה מתפשטת על דלת בחינות, נמצא האור ישר, פוגע בנפש, הנפש. זה היה במלכות, זה מלכות שנקרא טבור. ועל ידי הסתלקות בית, אולי צריך להיות הסתכלות בית, מלמטה למעלה. כלומר, בסביבת האור פנימי שתיבוא לזכך את המסך שמלובש בו, תהל כן הולך ומזדכך המסך מלמטה למעלה. דיינו בהתחלה הבחינה ד' ועובר לג' וב' וכן הלאה עד שמגיע לשורשו. שמתחלה מזדכך לבחינה ג' אחר כך לב' ואחר כך מזדכך לבחינה לפעד שנמצא, שאותו מזדכך לגמרי כמו הכתר, והוא נהיה כמו ראש. ובדרך כלל יתו מתמעט גם כן האור חוזר. הכוח של לקבל באמנת להשפיע. והאוויות שבמסך. עד שנעלם לגמרי. כמו שהתבר לכמן בענפים הבאים. אז מה לימד אותנו כאן? שרק ההתערבות של התחתון עושה כלים. הן בראש והן בגוף. בראש זה על ידי ההכה של במלכות הראש, ובגוף על ידי ההכה במלכות הגוף, שנקרא טבור. הראש, הכלים של הראש זה אור חוזר המלביש, הכלים של גוף זה הנקודות. והזכיר לנו דרך אגב, שהנקודות מבחינת גוף שמזדכך לאט לאט, והם הזיווגים שיוצאים בזמן ההסתלקות של המסך, בזמן ההזדכרות של המסך.